אז אני רוצה לדבר על עצור ניסיונית ועל ניסויים במוסדות. אני אגיד שבאופן עקרוני, כאילו נראה לי שאני כבר... איך מספרים את הסיפור שלך, זה תמיד כאילו שאלה, וגם הסיפורים משתנים ונרטיבים משתנים. אבל אני כן נוהגת להגיד שאני לא במקום מעולם האמנות, אלא יותר מעולם החינוך. כאילו, את מורה לספרות, בתואר השני שלי בספרות עברית, ואיכשהו התפתחתי והגעתי לתחום של האוצרות והאמנות. ושגם יש לי קצת שאלות לגביו היום, זאת אומרת, נראה לי שיש מצב שאני אנדוד בקרוב לשדות אחרים. והשאלה הזאת של הרחבת גבולות, או נגידה בין שדות מאוד מאוד מעסיקה אותי. אני חושבת שפעם תמיד הגדרתי אומנים טובים כאנשים שלא יודעים לעשות שום דבר כמו שצריך, במובן הזה של צריך. ורוב האומנים שהצגתי לפניהם את ההגדרה הזאת לא כל כך אהבו אותה. ואז הבנתי שאני פשוט לא יודעת לעשות שום דבר כמו שצריך. אז אולי זה קצת קשור לנושא. אז אלה קצת נראה לי נושאים שמסתובב סביב האומן, או שמעסיקים אותי באופן עקרוני, זה כרגע בין כותרות, אני אנסה להסביר בשורה וחצי כל כותרת. אז מבחינתי יש קשר הדוק בין אתיקה לבין אסתטיקה. משהו לא יכול להיות אסתטי אם הוא לא יודע. במובן הזה, בגלל שאני עובדת בתהליכי עבודה ארוכים, ובגלל שאני עובדת בעיקר עם אמנים ולא עם אמנות, אז זאת אומרת, מאוד חשוב לי עם מי אני עובדת. וגם במובן הזה, מאוד חשוב לי המקומות שבהם אני עובדת. ואחד הדברים שהבנתי זה שאני מחפשת הלימה, זאת אומרת, אני מאוד אוהבת המשפט שפיל וליבי שווים, כן? זאת אומרת, שיש הלימה. מישהו פעם אמר לי שנגיד יש הלימה גם אצל וגנר, כי הוא היה פשיסט והייתה לו מוזיקה פשיסטית, אז שם פיל וליבה היו שווים. אבל נתקלים במיוחד בעידן של אמנות שנושקת לאקטיביזם וכן הלאה, יש הרבה מאוד דיבור, הרבה מוסדות מנסים להתהדר בפרקטיקות, נקרא לזה, חיוביות כלפי הקהילה, אבל נגיד הפוליטיקה הפנימית שלהם הרבה פעמים נוטה להיות אלימה או כוחנית. אז נראה שאתם מבינים מה התכוונת. עכשיו, דישון השדה זה משהו שאני חושבת שמאוד קשור לעניין הזה של תהליכי עבודה ניסיוניים, כי כשאתה עושה ניסוי, אתה לא יודע מה יצא בסוף. ויש מצב לכישלון, או יש מצב לתוצאה לא מספיק בשלה. וזה משהו שאת יודעים, לוקחים בחשבון שעושים פעולה שכזו, שיכול להיות שיש לה תפקיד ויש לה חשיבות, אבל זה משהו שבטח אי אפשר לקצור את הפירות שלו ברמה המיידית, קצת כמו חינוך נגיד, וקצת כמו, לא יודעת מה, מדענים, ביולוגים, רופאים שעושים אין ספור ניסויים, רוב הזמן הם חווים כישלונות עד שמשהו אחד מצליח. זאת אומרת, ויכול להיות שהצלחה אחת נשענת על עשרות אלפי כישלונות, לא רק של אותו מדען, אלא גם של מדענים אחרים. אז במובן הזה, זאת אומרת, אני לא רודפת אחרי תוצאות בשאלות בעיקר, אלא אחרי תהליכי עבודה מעניינים. וההתבוננות והבחינה של הסטרוקטורות הקיימות מאוד מאוד קשורות לדבר הזה, שגם לפלטפורמה, שכאוצרת, מה שאני מרגישה שאני בעיקר יכולה להציע לאמנים זה סיטואציה או אינפורמציה, להתנסות וללמוד ולחקור, ותכף כשאני מדבר על פרויקטים שאני עושה, אז אולי זה טיפה יותר ברור. אבל מוסד זה סטרוקטורה למשל, אוסף זה סטרוקטורה, ואז הניסיון זה בעצם לחשוב מחדש על הדבר הזה, ולא רק לפעול בתוך המסגרת, אלא ממש לחשוב את קווי המתאר של הדבר הזה. זה גם קשור כמובן להרחבת גבולות המוסד. אז סתם אני אתן כמה דוגמאות. אני בשלוש וחצי שנים האחרונות עוצרת במוזיאון פתח תקווה לאמנות. בין השאר הוזמנתי בשביל... נפלה לך, קצת דרמטי, אבל איש רוזף מעצמה.
זה סבבה, סביר? כן, מצוין. סביר אותי אבל אמרה. בקיצור, שלוש וחצי שנים האחרונות אני יוצרת במוזיאון פתח תקווה, ובין השאר הוזמנתי בשביל לעבוד עם האוסף של המוזיאון. אני סבבה? עכשיו, המוזיאון פתח תקווה הוא מוזיאון בסדר גודל בינוני. זה אומר שהאוסף שלו הוא לא דומה בשום צורה לא לאוסף של מוזיאון ישראל ולא לאוסף של מוזיאון תל אביב, שזה אוספים שנבנו באמצעות תרומות מאוד מסיביות ועם תכנון רכישה מסוים, יש לנו פעילת רכישות, זאת אומרת אוספים עם פיקאסו ומנריי וכן הלאה וכן הלאה. ובפתח תקווה כאילו יש מקסימום את ניקל וזה כאילו השיא. וזה לא דבר שלילי, זה פשוט אומר שצריך להתבונן בצורה אחרת לחלוטין על השאלה מה זה בכלל האוסף הזה, מה הוא מכיל בתוכו. יש כמעט 3,000 עבודות אומנות באוסף. בגלל שמוזיאון פתח תקווה, קצת כזה רגע של היסטוריה, מוזיאון פתח תקווה לאומנות הוא היד לבנים הראשון בישראל. כל המודל הזה הומצא שם, אחר כך שוכפל להרצליה, טבעון וכן הלאה. הוא המקום הראשון שאומנות והנצחה נקשרו יחד. רוב העבודות הראשונות נתרמו למוזיאון בשביל להנציח את הנופלים. ההפרדה בין אומנות ולאומיות לא קיימת באוסף הזה, אין שום אפשרות שהיא תהיה קיימת, והיא גם מבהירה כמה באומנות הישראלית, זה לא משהו שזה נמצא. ואחר כך, עכשיו דרך אגב מי שניהל את המוסד, מי שהקים אותו, קראו לו ברוך אורן, לא הייתה לו שום השכלה באומנות, אז שהתקבלו תרומות למוזיאון, אז הוא לא, זאת אומרת, הוא לא פסל, כל מה שבא, ברוך הבא, העיקר שנגדיל את האוסף שלנו מה להציג. כולל הרבה מאוד אומנים חובבים, שאם הייתם רואים את העבודות שלהם באוסף, לא הייתם מאמינים שזה מה שנמצא באוסף מוזיאלי ועובר תהליכי רסטורציה מחמירים, סליחה. וכשהגעתי למוזיאון והתחלתי לעבור על האוסף, אז כאילו לא האמנתי שעם האוסף הזה אני צריכה לעבוד, וגם להעמיד פנים שיש פה יצירות מופת, כן, שצריך לשמר עבור הנצח. ולאט לאט, ככל שלמדתי את העבודות וגם למדתי את הסיטואציה שבה האוסף הזה נוצר, התאהבתי בו לחלוטין והבנתי שפשוט ברגע שמשנים את השאלה, נגיד מערך אומנותי לערך היסטורי, mm-hmm. או הקשר שיש בין האוסף הזה לבין תושבי פתח תקווה, שדרך אגב, אם אתם הולכים לפתח תקווה ושואלים איפה זה מוזיאון פתח תקווה, הרוב יגידו לכם יש מוזיאון פתח תקווה, אם תשאלו איפה זה יד לבנים, כולם ידעו. אז באיזשהו אופן האוסף הזה הרבה יותר נאמן למציאות מאשר הפנטזיות לייצר היכל לאומנות עכשווית. המוזיאון נפטר בסך הכל לפני 11 שנה כמוזיאון לאומנות עכשווית. עד אז הוא היה מוזיאון לאומנות מודרנית, ובאמת הציג בעיקר את האוסף, כל מיני אומנים די, נקרא לזה, לא הזוהרים שבאומני ישראל. אז יש כאן אפשרות דרך הפריפריה, נקרא לזה הפריפריה האומנותית, לשקף אם ההיסטוריה נכתבת על ידי המנצחים, אז דווקא באוסף מוזיאון פתח תקווה אפשר לייצר איזושהי, לחשוף איזושהי היסטוריה אחרת שפחות נכתבת בתוך האומנות הישראלית, החל מהאומנים אאוטסיידרים וכלה ביחסים אחרים בין המוזיאון לבין הקהילה, נקרא לזה ככה. אני אגיד במשפט אחד על זה, שלמשל מצאתי מכתב תודה מבית ספר אביבים בעיר, שהודה למוזיאון על זה שהשאילו לבית הספר 20 יצירות אמנות בשביל לקלוט בבית ספר ולעשות ארוחה. משהו שהיום לא יעלה על דעת כמעט בשום מוזיאון. למרות שיש לנו מוזיאונים בעולם, לדעתי, עשו משהו בסטדליק, שיש, אילו, מאיר תתי סיפר לי על זה, שכאילו הוציאו עבודות והוציאו אותן בבית ספר. אבל אז זה כמובן כמעט כמו להביא את פיקאסו לרמאל. כן, אני משערת שזה כאילו... למרות שההולנדים מאוד ממושמעים, זה לא כמו זה. כן. ילדים, כן. בקיצור, אבל זאת אומרת, זה באמת, אפילו הסיפור הארכיוני הזה מספר איזה שהם יחסים אחרים לגמרי שהיו בין המוזיאון הזה לבין הקהילה. וכל האינפורמציה הזאת, זו אינפורמציה שהתחלתי להתעסק בה, ואז חשבתי גם על העניין הזה שבעצם יש אוסף למוזיאון. והאוסף הזה, הערך האומנותי שלו באמת לא רע. ואז איך אפשר להשתמש בו דווקא, זאת אומרת, איך אפשר טיפה לשחרר את ערכי הבעלות ולא לא להתייחס רק לנכסים שיש במוזיאון, אלא גם לערכי השימוש, גם באוסף עצמו עם השאלות ודברים כאלה, וגם בכלל, אוקיי, אז אין לנו את האוסף הכי מדהים בעולם, אבל אנחנו גוף עירוני, יש לנו גישה להרבה מאוד משאבים עירוניים,
אז איך אפשר לעבוד איתם? ואז פיתחתי איזושהי סדרת פיילוט שהאמת שעד עכשיו הוזמנה גם לייצר מחקר עבורה, שקראו לה משאב מקומי. שבעצם אמרתי, אוקיי, אנחנו לא מוזמנים תקציבים נורא גדולים, לא יכולים לרכוש עבודות נורא יקרות, גם לא יכולים אולי לממן קומישנים ענקיים, אבל אני כן יכולה לממן מחקר. והרעיון היה לייצר בסדרה, זה היה מין פיילוט של, הזמנתי שלושה אומנים שונים, לעשות מין סוג של שהות בין 3 חודשים ל-6 חודשים, שהם מגיעים אחת לשבוע ופשוט ממפים את מה שמעניין אותם, זה יכול להיות בסביבה של המוזיאון, בקריה של מוזיאונים בעצם, כמו שאני ארחיב על זה תכף, או ברחבי העיר עצמה, כי זה מוזיאון פתח תקווה לאומנות, ולהגיש מין דוח עם הידע הזה, ובסופו של דבר גם הצעה לעבודת אומנות חדשה. והעבודה הזאת יכולה להיות ברת ביצוע, היא יכולה להיות פנטזיונרית לחלוטין, היא יכולה להיות בעלות של 5,000 שקלים ואז אפשר יהיה להוציא אותה לפועל, והיא יכולה להיות בעלות של 500,000 שקלים ואז לא נוכל להוציא אותה לפועל. אבל כך או כך, יהיה רעיון חדש, זאת אומרת בארץ האפשרויות המוגבלות, חשוב לייצר סיטואציות שבהן אפשר לדמיין גם את מה שאי אפשר בהכרח כרגע להוציא לפועל. והרגשתי ש... מהבחינה הזאת אני אחראית על הדמיון הזה, ואותו אני כן יכולה לממן, לא יודעת לגבי האקסקיושן. אני אתן לכם דוגמאות לכמה פרויקטים שעשיתי באוסף. אחד הפרויקטים הראשונים היה 1,200 קילוגרם אדמה של אריאל רייכמן. אריאל הוא בעצם גדל בפתח תקווה, אז הוא גם מכיר אותה היטב, ואחד הדברים שהוא התעסק בהם זה המודל של יד לבנים זה בעצם, יש את יד לבנים ויש את פארק העצמאות. אם נחשוב על רגע על יום הזיכרון ויום העצמאות, אז יש את, כן, את היכל המלנכולי ועד יש את החיים, שזה הפארק, הגן. והם מופרדים על ידי חומה, זאת אומרת, ברור איפה המוות ואיפה החיים. דרך אגב, המחשבה על תרבות הייתה, זאת אומרת, גם תרבות היא סוג של חיים, וככה מחיים את המתים ומנציחים אותם באופן לא אנדרטאי. ומה שאריאל רצה לעשות זה בעצם לחבר יחד, זאת אומרת לבטל את ההפרדה הזאת בין הגן לבין המוות, ולהביא את הגן לתוך הגלריה של האוסף. ואחד הדברים שהוא חקר באותה תקופה זה בתי קברות צבאיים, לא יודעת אם מישהו יצא לו להיות לאחרונה או בכלל, אבל יש להם צורה מאוד מאוד מעניינת שיש את הכרית שאיפה שכתוב, כאילו יש את הלוגו של צה"ל ואת השם של הלוחם ובאיזה מלחמה הוא נפל, ואז יש מין בטן, כן, המיטה עצמה, שזה בעצם ערוגה. ואז הרבה פעמים ההורים שוקלים צמחייה, או שמים כל מיני אובייקטים, או פרסמים, או כל אחד, זאת אומרת, במקום לגדל את הבן, הם מגדלים את הבן או את הבת שנפלו במלחמה, הם מגדלים את הערוגה. ובעוד שיש את הגלן הצבאי שדואג לכל מה שמסביב, כן, לכל אחד מהערוגות יש את המשפחה שדואגת. אני אומרת את זה ברגע כי באופן לא מודע בעצם הוא יצר סוג של ערוגות קבע, אני אומרת לא מודע כי בעצם מה שהוא עושה זה במשך 3-4 חודשים הוא גידל גן בסטודיו שלו, וכדי שאפשר לשנע את הגן אל המוזיאון, זה היה לו איזה מין חודשיים הקמה כזה, אז הוא היה צריך לבנות להם סוג של תיבות עם אדמה ולשתול שם צמחים, ואז שהבאנו את טוב, מה שהיה אז מלא בכל הסטודיו שלו היה מלא רק בערוגות האלה, כשהוא הגיע לחלל של הגלריה, אז פתאום היה הרבה מאוד מקום. ובעצם, זאת אומרת, זה יצר מין תחושה כזאת של קברים. ומה שהוא רוצה זה לייצר מין סוג של מרחב תודעתי שמתקיימים בו, שגם הגן מתקיים בו, אבל גם פסלים נשתלים בו, וגם עבודות אומנות מתוך האוסף, כמו שאתם רואים על הקירות. ולא בדיוק מרור מה הדבר הזה, אבל כאילו, יש איזו תחושה מאוד מאוד חווייתית כשנכנסים לתוכו. והפרויקט הזה היה מריטת עצבים בלתי נסבלת למוזיאון. תחשבו מה גן. גן זה לחוף, כדי לצמוח בתוך חלל סגור הוא צריך הרבה מאוד אור, שזה הסיבה שכל הפרו עשיים כמצבו שם, והוא מביא איתו חרקים. עכשיו תיקחו למשל מימין שם, יש ציור דיו של הנתיך, כן? על נייר, שהדבר שהכי מזיק לו זה אור ולחות, ועם איזשהו חרק ייגע. אז מה שקרה זה שכאילו התייעצנו עם הרסטורטור של מוזיאון ישראל, עשינו הדברה, כיוונו את הפנסים ככה שלא יגיעו בדיוק לקו של העבודות, והמזגן פעל כל הזמן כדי שלא תהיה לחות. ואני יכולה
יכולה להגיד לכם שאחרי 3 חודשים גם הצמחים הם נורא מסכנים וגם העבודות טוב יש לי מאוד מאוד טוב, לא? וזאת אומרת, זה השידוך בלתי אפשרי. עכשיו, גם אריאל התחיל לשתול צמחייה בערוגות של המוזיאום. זה גם קצת הטריף את העובדים. כי זה פתאום השתלט, היה בזה משהו שפתאום השתלט החוצה. עכשיו, אחד הדברים המעניינים, שיחה ממש מעניינת שהייתה עם דרורי גורי, המנהל של המוזיאום, אני לא יודעת, אני אצביע כאן במחשב. כאן יש פסל של דוב פייגין, שנקרא הפלמחני. זה אחד הפסלים, פסל בכזה גודל, אחד הפסלים הכי מז'וריים של אותה תקופה. גם פסל באמת נורא נורא נפה. עכשיו פה, מצד שמאל, סליחה, מימינו, יש כאן מין נקודה צבעונית, זה שבשבת כזאת, כמו שתמיד רואים במשתלות. ותחשבו שהפסל מאוד דרמטי וחשוב שנשתל שם בתוך העדנים, עומד ליד שבשבת, ויש לנו אותו מעמד בתוך האינסטליישן. עכשיו, אחד הדברים העניינים שקוראים בתי קברות צבאיים זה שאין, כל הערך מתיישר. זאת אומרת, נגיד בהלוויה, אפשר לצטט שיר של יהודה עמיחי, והוא יהיה שווה בערך שלו לנאום או למילים שכותב חבר הטוב שכואב את מותו של חברו. ופתאום יש בדיוק את אותו ערך ליהודה עמיחי ולמילים הסופר אישיות והלא אמנותיות. אז כאילו, היה משהו בלשים את הכל על מישור אחד, את האומנות, לצד האובייקטי, לצד הצמחייה, והכל מתיישר והופך להיות חלק מדבר אחד שהיה מאוד מאוד לא פשוט ומטלטל המוזיאון עצמו. אני חושבת שדווקא דורית, שבאמת היה לה גם קשה מבחינה הזאת של לסכן את העבודות, וגם מלהפחיד את ערכן ואת מעמדן, כי בסופו של דבר מאוד אהבה את התערוכה הזאת, היו בה דווקא הרבה מאוד רגעים, ודווקא בגלל זה מאוד מאוד מוגנים. אז זה פרויקט משונה, אחד. שאלה. כן. מה הצופים הרגישו כל מיני. אנשים מאוד אהבו את התערוכה. כמובן יש בידי שלא אוהבים את חלש כאלה שאוהבים. אבל הרגשתי שמי שיסתכל על הדרך הפרטים, זה קצת צילום לא פיירי. היה במשך על הגג. על הגג? לא, לא על הגג. אני חושבת שראיתי את הצילומים מהתערוכה, לא הייתי בתערוכה, חשבתי שיש משהו כאילו... על גג? על גג? לא, זה דווקא לא. בעיקר ילדים אוהבו את התערוכה הזאת. ילדים מגיעים ושואלים איפה הגן. אבל זו תערוכה שיש לה המון המון דיטלס. כאילו דווקא הקטלוג שלה קצת מראה איך צריך להסתכל עליה, כי יש המון רגעים אפילו שעלה נובל נשען על מוט קטן של עץ, וכל מיני מין רגלים סופר פואטים כאלה ש... אני יכולה לראות לכם אחר כך התמונות עם את זה. ההסבר שהסברת לנו על בתי קברות, הוא משתקף בתערוכה, את חושבת? זה דבר מעבונה, או ש... אני חושבת שאף אחד לא מסתכל על זה ואומר זה בית קברות. כן, אבל היה איזה סימן כלשהו להבין או... אני חושבת שפשוט היה שם משהו מאוד מלנכולי. זה שהרשימה ענקית של כל הנופלים נמצאת במרחק 3 מטר. כן, כאילו, זה דבר שחשוב להגיד שם. בעצם המבנה של... וזה, זאת אומרת, אני פועל בדרך כלל באופנים שהם סייט ספציפית, אני חושבת במקום שאני... לא, זה שעכשיו הזמן על הרשימות נופלים. לא, אני אומרת, יש את גדרת הארכיטקטורה של בית הלבנים, זה שמצד שמאל יש את חדר ההנצחה עם רשימת הנופלים, וכל מיני פרוטומות של ראשי ממשלה ונשיאים, ומצד שני יש גלרת האוסף. דלת מול דלת. אז הכל נצבע. בעבודות של הקירות, אז מה... זה בחירה שלו, לא, זה ממש מצחיק, תראו, כאילו, שלושת הפרויקטים שאני אראה לכם, שעשיתי בוסף, בעצם האמנים לקחו תפקידים מאוד עוצרותיים, שהם, כאילו, יש משהו בלהזמין אומן עכשווי לעבוד עם אוסף, שמלכתחילה הופך אותו לאדם שבוחר, אז הוא בוחר עבודה אחת לעשות לסוג של אומש, הוא שבוחר כמה עבודות, וזה הופך להיות מין סוג של רדימנט. בהקשר הזה, אין ממש מחקר מעמיק של העבודות, זה התייחסות בעיקר של הדימוי שלהם, העבודות שנבחרו קשורות לצמחייה, לטבע, לבעלי חיים. כאילו, הכל קשור לגן, בעצם. אבל, זאת אומרת, אפרופו השאלה מה הוא אוסף או מה הוא שימור, כאילו, לא יודעת מה הנתיחו הייתה מעדיפה, כאילו, לסכן את העבודה שלה ועד שהיא תחיה פחות מאה או 200 שנה, או שתהיה קבורה באוסף, כאילו, תראה רק בסיטואציה בעודה בחיים, ואז כל מיני אנשים, כאילו, זה לשמור, כאילו, עושים את ההכרה בשבילה.
פה, ולכן אני אומרת, זה לטלטל במובן העמוק את המוזיאון, כי התפקיד שלו זה לשמור. ומה שהוא עושה כאן זה לא פחות מלהפקיר. כאילו, זה אגרסיבי לעבודות. כאילו, גם ברמה של יש כאן עורב של אסי משולם, אתם יודעים, יש שם מלא אבק, והוא מתמלא בחור, וכאילו זה... אבל לא, מבחינתי, כאילו, וגם מבחינת האומנים, כאילו, ערך שימוש במקרה הזה הוא, זה לא, עוד פעם, זה לא שימוש בזוי, אבל זה כן, יש סיכון מסוים, והנה הפרויקט הבא, סוגה ראית של דנה לוי, זה עבודת וידאו, יש כאן תופעים שלה, בעצם דנה רצתה, דנה עובדת באופן כללי חוקרת אוספים של מוזיאונים, לא רק של מוזיאונים, כאילו, לאומנות, אלא בכלל, ובגלל זה הזמנתי אותה, של קומישן, בדרך כלל לא עושה קומישן, זה הפעם שבעצם נקרא להצעה, בגלל זה כזה יושב לה מאוד עמוק בתוך העבודה. ודעתי לה דיסק עם כל הדימויים, כי היא גרה בארצות הברית, אז לא היה דיאלוג פיזי. דעתי לה דיסק עם כל הדימויים של האוסף, ואני אמרת שמי, אין פה עבודה אחת שאני יכולה, רוצה באמת להתעסק בה, אני רוצה לחשוב על הדבר הזה כולו. באמת, מה זה האוסף הזה, מה הוא מייצג, איזה פנטזיה הוא מפריך או מתחזק. ואחד הציורים האהובים על דנה זה הציור הזה של פניני, שזה המראות של רומא. שזה בעצם מהציורי חורבות, שאחד הדברים המדהימים בציור הזה שניצב במטרופוליטן, שלמרות שהוא פחות או יותר בגודל נגיד כזה, הוא לא איזה ציור ענק, כשמסתכלים בו אפשר לראות את כל הציורים הקטנים שבתוכו, ובאמת משקפים את המראות של רומא. ודנה רצתה לעשות סוג של גרסה עכשווית של המראות של פתח תקווה. וגם כדי לדבר על הפנטזיה הזאת, להיות, הפנטזיה מאוד פרובינציאלית, להיות אוסף, כן? שאין לנו את היכולות האלה, אין לנו את זה, לפחות לא במוזיאון פתח תקווה. ואז במקום להסתיר את העבודות, נקרא לזה המביכות באוסף ולהעמיד פנים שיש לנו רק עבודות טובות, וכל פעם להעלות רק את העבודות הטובות, אל חלל התצוגה ואת כל הנשכחות, כאילו לדחוף שם למטה ולשכוח שהן נעמות, אז להפך, דווקא להציף את אלה שהן לאו דווקא איכותיות, אבל אם כן, לא יודע אם אתם רואים, פה למעלה יש ציור של הכנסת, בסגנון מאוד מאוד נאיבי וילדותי, כאילו מעבר, לא מעבר חציינים, כזה הקלקוב, אתם לא רואים את זה פה, אבל הקלקוב זה כזה של החנייה, של הכחול, של האדום לבן, וזה ככה בראש הזה. אז מה שהיא עשתה, בעצם מה שעשינו, זה די מבצע, האמת שאולי אני יכולה להראות לכם איזה שזה... כן. אני ראיתי את הוידאו, זה היה עבודה במשך. איפה זה צולם? זהו, אני בדיוק מספרת. אני בדיוק מספרת, רגע. זה האתר החדש, זה פותח לי את האתר החדש. מהווידאו, מי שבשמלה האדומה זה הסיגל הרשמת של האוסף, משחקת לתפקיד בתפקיד עצמה. בעצם רצינו לדבר על המראות של רומא, ומסתבר שעשר דקות מפתח תקווה, יש מוזולאום רומי שהשתמר בשלמותו מהמאה השנייה, היחיד, ורוצינו... הייתם בדיעבד, כן? אחרי שהחליטה שהיא רוצה לעשות מחווה לציור? כן, חיפשנו לוקיישן. היא החליטה שהיא רוצה לעשות מחווה לציור, וחיפשנו לוקיישן, וזה כאילו באופן די מדהים. איתרנו את המבנה הזה, והוצאנו שיעורים מיוחדים. ללילה אחד, לחסות את כל המבנה הזה ברשת ברזל, כאילו אסור לקדוח שום דבר לזה. אז עטפנו אותו, חבקנו אותו ברשת ברזל, תראו קצת צילומים מהקמות. קוראים לזה מוזולאום מזור. מוזולאום זה אחוזת קבר, בעצם אתם מסתכלים על זה. מזור במושב מזור? ליד ראש העין. ו... פאצר היה כביש 6? כן, בדיוק. אז אתם לא רואים כאן את הרשת, אבל יש מין רשת שחובקת כל המבנה ושעליה כאילו את העבודות. עכשיו זה היה באמת מבצע, כי זה היה גם לעטוף מהעבודות, כאילו כמובן בחרנו את כולם מראש,
תכננו את התלייה גם מראש, או מה שעשינו כזה סרטוט. הכל היה חייב להיות מצולם גם, זאת אומרת, גם להיות מוקם בלילה אחד, וגם להיות מצולם בלילה אחד, וגם להיות מפורק, ומוחזר למוזיאום. אני אספר לכם שכאילו, זה היה ממש כמעט משימה בלתי אפשרית כזו. יש פה קצת The Making of, זאת הרשת, שכיסתה את הכל. את העבודות, זה הפקה ממש ממש דרמטית הייתה, ומאוד כיפית, וגם מאוד מסוכנת לעבודות, שוב, כאילו, זה לא חוקי מה שעשינו, אסור להוציא עבודות, בטח לא לאיזה חרבה עם מלא אבק, ובלחות של הלילה. ובסרט, כאילו, מה שרואים, זאת אומרת, זה הרגע שבו הסרט מסתיים, שיש אור מוחלט ורואים כזה את הכביש מימין, וכאילו הדימוי הראשון של ה... זה היה הצבא, אבל נגיד ככה. הדימוי הזה הוא כאילו דימוי שלא כל כך שמים לב לאיכות העבודות, בוא נגיד ככה. כאילו יש, הוא מתחיל במין אור לילה כזה מאוד דרמטי ורח, ולרגע אפשר לחשוב... לרגע אפשר לחשוב שכאילו מדובר בציור הזה, כן? אבל לאט לאט כשעולה השמש, אז כאילו האור עולה על הפנטזיה, זה קצת כמו כזה סינדרלה, שיש את הפנטזיה, ואז יש צמת בלילה, והכל כזה חוזר להיות העכברים וה... הדלת. וגם היה לה ממש חשוב לשמור, זאת אומרת, הווידאו ראיתם זה סוג של עין שמתבוננת בדבר הזה וזזה, אז לשמור נאמנות למבט הכולי ולא להתמקד בתוך כל אחת מהעבודות, כי באמת, הן זה לא הנושא והמכלול הזה והפנטזיה. אז זה היה עוד פרויקט שחשבתי שיפטרו אותי לאחריו. פרויקט אחר, דווקא עבר בשלום, זה פרויקט של מיכל דרור, שגם היה חלק מהפרויקט הזה שקראתי לו משאב מקומי, והזמנתי אותה לחקור מה שבא לה. ומיכל גם מאוד סקרנית לגבי מוזיאונים, ואחד הדברים שהיא עשתה זה בעצם למפות את קריית המוזיאונים. בקריית המוזיאונים יש גם את מוזיאון האומנות, גם את חדר ההנצחה של יד לבנים, אבל יש גם את ארכיון העיר פתח תקווה, ויש גם גן חיות שבתוכו יש מוזיאון לקוקלצים. וליד יש מוזיאון טבע וחי, אדם וסביבה, סליחה. אז זה מין קריה של מוזיאונים שמסתבר שהרבה מאוד אינפורמציה נעה בין המוסדות האלה, כולל אובייקטים של תצוגה, וכולל זה שכאילו, אתם מכירים את זה שאנשים באים לבקר אתכם, אז אתם דוחפים לארונות את כל הבלגן, אז מסתבר שיש גם כל מיני ארונות כאלה שמוזיאונים דוחפים לתוכם את כל הבלגן, ובדיוק את המקומות האלה מיכלי חיפשה. ולמשל, האריה הזה, זה אריה שהיא מצאה בתוך מוזיאון הפוחלצים, במחסן של מוזיאון הפוחלצים, שבכלל ויטרינה חסמה את הכניסה, אי אפשר היה להיכנס לבוא אותו, ואיכשהו איזה דברים ונכנסה ומצאה את האריה הזה, שהוא במצב מאוד מאוד לא טוב, הזנב שלו שבור, הכפות רגליים שלו ממש אכולות, זאת אומרת, הוא כבר לא בתצוגה, כי הוא לא ראוי לזה, אבל גם לא זורקים אותו. 25 שנה האריה הזה נמצא במחסן ואף אחד לא רואה אותו. וכאילו, אבל גם אף אחד לא משפץ אותו. ומה שהיא עשתה זה בעצם... פוחלץ לשווא. מה? פוחלץ לשווא. כן, הוא פוחלץ, לא, בהתחלה הוא פוחלץ, הוא כנראה מת. כאילו, היא גם ניסתה להתחקות אחר האריה הזה, כאילו, מאיפה הוא בא בכלל ואיך הוא פוחלץ, וכו וכו. ותגובה? יש לה סברה, אבל אנחנו לא יודעים. כאילו, יש אנשים שגם הם לא יודעים את האינפורמציה הזאת, וגם היא גילתה עד כמה ארכיונים. עוד פעם, יש ידע מסוים שהם מחזיקים, אבל יש הרבה יותר ידע שהם לא מחזיקים. אז כשמתחילים לבנות סיפור, מבינים כמה לקונות יש בתוכו וכתמים עיוורים כאלה. בסופו של דבר, אני לא ארחיב על התצוגה, אבל היא יצרה מין מערך של תצוגה, שמה שאתה רואה מהצילומים זה צילומים ארכיונים, שהיא הדפיסה אותם, הפכה אותם לסוג של פסלים. והפסל כאן, שהוא גם פסל שהעלתה אותו מהאוסף, פסל טורסו, זה בעצם יציקת גבס של פסל ברונזה שנמצא בעין חרוד. אנחנו קיבלנו את הגבס, והוא סדוק לגמרי בתחתית שלו.
אז כאילו שהיא רצתה להעלות אותו, אז כמובן אמרו לו לא, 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 זה שבור, זה מסוכן, יכול להיות שהפסל לא ישרוד את המעבר. והיא אמרה, אני מעדיפה שהוא יישבר במעבר, מאשר שהוא לא יוצג. ואני חושבת שבמובן הזה, זה בדיוק העניין הזה של ערך שימוש, וההבנה שכשמשתמשים לדברים, אז יש להם בלי, ויש להם שחיקה, והם בסכנה, אבל כאילו עדיף להשתמש בהם מאשר רק לשמור עליהם. אני חושבת שהרבה פעמים מוזיאונים מתבלבלים. וגם שלמדתי שימור. בציור לדוגמה יש שאלות מטורפות על שימור, שזה גם שהרבה מאוד ציורים נעשו בגלל ששימרו אותם. כן. ניקו אותם יותר מדי, כאילו. בדיוק לגלי היה, אבל יש עכשיו פוסטים בפייסבוק בנושא אמנות עבודה. זאת אומרת, דברים שנעשו, ואתם זיכרון סתם, אבל אין להם פה נוכחות פיזית. וסתם, זה גורם לשאול, באמת, האם הכל ראוי? שיש לנו דברים, הכל צריך להיות כאילו, וכן הלאה. זהו, אז זה כאילו קצת ה... זאתי, אבל הצבא, אפשר להגיד אותה הכי תקנית כזאת מבחינה מוזיאלית? זה היא הציבה את הדברים האלה, מהבחינה הזאת אני חושבת שזה קצת כמו תערוכה קבוצתית שלה, שחלק זה אובייקטים שהיא יצרה, וחלק זה אובייקטים שהיא הביאה, והיא גם כתבה את הלייבלים, ואני חושבת שבמובן הזה... נעשה הרבה פחות בלגן בתפסת הערוכה הזאת. מה? נעשה הכי הרבה פחות בלגן, אומרת מה שראינו קודם עם הרוגות. כן, היא לא, אף אחד לא הסתכן, אבל כן, אני אומרת, יש לפעמים דרמות קטנות, ואני חייב אומרת, זה הרחבה קטנה לפעמים של גבולות המוסד, אבל להעלות הפס על זה של התור כן. זה לא נוח למוסד, לא הכי בא לו בטוב. כן. כאילו למרות קצת את העצבים, ולא, זה לא לחצות אותם, זה, לא, זה למתוח גבולות. אז נכון, זה לא כמו דנה לב, כאילו זה לא זה. לא זה. כן. אבל... לא, אבל זה שלהוציא משהו ולהסתכן, ופישורים, וכן, זה גם... לא, אבל אתה יודע, אתה יודע מה זה היה להזיז את האריה הזה? אתה יודע מה זה היה להוביל אותו למוזיאון, וכמה הם היו לחוצים? אולי לא תעשה, ביום של ההובלה הם אמרו, אולי לא תקחי אותו. וכאילו בעיני מובילים, זה... למרות שאין להם שימוש באריה. אין להם שימוש, זה חרדות. זה באמת חרדות. זה גם חושף את המקומות האפורים שלהם. כן. איך אתם מתייחסים למוצגים שלכם, כאילו... זאת אומרת, זה משהו, זה מוצג לא נוח. היה איזה סיפור על איזה ציור נורא מפורסם שתעמור בלי במוזיאון רמת גן. כן, אבל רצו למכור אותו. כן, למכור אותו. הוא הוציא אותו בכלל מזה... טוב, אנחנו לא נרחיב את זה לבוא למוזיאון רמת גן. לא, לא, אבל פתאום לא יודעו בכלל מה יש להם. פתאום רצו לסגור איזה גרון והם מכרו אותו. כן. כן, זו שאלה טובה, נגיד, המוזיאון שלנו לגמרי צריך לעשות ועדת פסילה. כן, אבל זה... הרבה פעמים לא רוצים להסתבך עם ועדות פסילה, כי אז... מי אנחנו שמחים? כן. רגע, יש לי שאלה. בבקשה. לא צריך לעשות אותך את זה על עכשיו. כן. או את... כי אתם עוד אוספים אמנות, אתם עוד קונים עבודות? יש... תראי. נגיד מיכל, אז היא תרמה את אחד הצילומים לאוסף. אז בדרך כלל, כאילו, בגלל שהמוזיאון בצורה די נדיבה תומך בקומישנים ובעבודות, כאילו, בעבודות חדשות, אז בדרך כלל אומן משאיר משהו. וזה כלי להרחיב את האוסף. יש לכם אגודת ידידים חדשה למוזיאון, ויש איזה רצון שתהיה תרומה ופרסים ודברים שיאפשרו את, אבל המוזיאון כמעט לא רוכש עבודות, כי פשוט אין לו כסף בשביל לעשות את זה. וזה מאוד טרגי שכאילו, נגיד בצרפת, יש את הפיאק ויש קרנות שהתפקיד שלהם זה לעזור ברכישה גם לאמנים וגם למוסדות שאין להם כוח רכישה גדול כמו המוזיאונים הגדולים. בארץ אין שום תמיכה או הצורר בדבר הזה, וזה הכל חייב להתבסס על ספנים פרטיים או על תמיכות חיצוניות, ואז הרבה מאוד שיקולים כלכליים נכנסים פנימה, לבאס. אז האוסף גדל, אבל מעט ולאט. זהו, אז זה נגיד אספקט אחר, אחד שאני פועל בו, וזה, אני מדבר כבר על איזשהו פרויקט די גדול בשבילי, אני קצת בהתאוששות, אני לא כך מסוגלת אפילו לדבר עליו, כי הוא לא מספיק רחוקה מהם באיזשהו אופן, אבל בעצם זה פרויקט שהתחיל בלימודי האוצרות שלי, באיזשהו אופן, זאת אומרת, הלכתי ללמוד אוצרות בסיסי, הייתי תלמידה של מעיין. גם באתי כזה מנוסה, באתי אחרי שניהלתי שנה גלריה שקוראים לה חללית, ועצרתי גם מסרט בגלל שהייתי תמידה סבבה, ואז עצרתי את הארוחה תוך כדי לימודים שקוראו למנוע חיפוש ב-CCA. ואז הייתי אמורה לעשות ארוחה גמור בחלל כאילו של הריבוע כזה קטן,
אמרתי, מה, אני אחרי אעשה תערוכה בשביל לעשות תערוכה? כי הרגע עשיתי מלא תערוכות, הבנתי שאין באמת הרבה משמעות לעשות הרבה תערוכות. אז דווקא הצרה שלי זה אני לא רוצה לעשות תערוכה. וסיכמתי איתם שבמקום לעשות תערוכה אני אכתוב טקסט על העבודות, שאם הייתי מציגה אותן, כאילו שאם הייתי לעשות תערוכה, את העבודות האלה הייתי מציגה. קוראו לעבודה הזאת פיסול דוקומנטר. ומה שעשיתי פשוט אחר כך זה הזמנתי את האומנים שכתבתי עליהם ועוד כמה אומנים אחרים לסוג של קבוצת למידה. והמחשבה הייתה איך טקסט עוצרותי הוא לא סיכום של תהליך, אלא להפך, הוא הפתיחה של התהליך. ולא לדעת עוד פעם מה יקרה, ולא לדעת בהכרח שזה גם תצא תערוכה, אלא פשוט לכנס את האנשים ולגרום להם לחשוב יחד, כי אני מזהה קשרים ביניהם, ואני חושבת שיהיה להם ממש מעניין לדבר אחד עם השני או ללמוד אחד עם השני. ובשלב הראשון פשוט עשינו ביקורי סטודיו, נפגשנו אחד לשבועיים בימי שני, כל פעם למשהו כמו 3 שעות, ואחרי שסיימנו את הסיבובי סטודיו, אמרנו, טוב, בואו נעשה את הארוחה. וברגע ששמענו בואו נעשה את הארוחה, זה כבר לא הנושא שלי, אני רוצה לעשות את הארוחה עד. ואז היה בואו נחשוב יחד על מה אנחנו רוצים לעשות. ואני חושבת שמאותו הרגע, הבנתי שיש כאן סוג של מערכת פוליטית. והשאלה, באיזו שיטה פוליטית מתנהלת. אני חושבת שהבנתי משהו שאולי היה צריך להגיד לי בעצם בהתחלה בלימודי האוצרות, אבל זה לא כל כך נאמר בצורה מפורשת. ושתערוכה קבוצתית היא מערכת פוליטית, ואיך שהאוצר או האוצרת בוחרים לנהל את יחסי העבודה לתערוכה הזאת, זאת השיטה הפוליטית כאילו שמאמינים בה, בפועל, בתוך המסגרת הזאת, כן? זאת אומרת, אם אנחנו חיים בדמוקרטיה וחושבים שהכל צריך להתנהל בצורה דמוקרטית, אבל תערוכות על פי רוב לא מתנהלות בצורה דמוקרטית, אלא יש, זאת אומרת, עוצר או עוצרת שהם מלכים או שליטים דיקטטורים, לצורך העניין, הם יכולים להיות שליטים טובים ומטיבים, כן? אבל הם עדיין אלה שמרכזים את ההחלטות, זו שיטה פוליטית מסוימת. וכאילו לצורך העניין, אריסטו אומר שדמוקרטיה זו שיטה לא, כאילו, זו שיטה שהתקלקלה, זו לא השיטה החיובית. שהכי טוב זה שליט טוב ומטיב, אבל אני רק אגיד שזה שבחרתי דמוקרטיה לא אומר שאני חושב, לא, האמת שגם לא בחרתי דמוקרטיה, בחרנו יחד אנרכיה. כאילו השיטה שהתנהלנו בתוכה היה שאין אדם אחד שמחליט ואין הצבעות, אלא יש מין דינמיקה פנימית שמייצרת הכרעות. וכמה שמישהו בוחר להיות מעורב ולהשפיע, כאילו זה סוג של הדפס לתוך תהליך העבודה וגם בשלב מאוחר יותר לתוך התערוכה עצמה. כמה שמישהו נוכח במרחב, אומר את דעתו, ככה הוא משפיע יותר ומעצב את תהליך העבודה, וכמה שמישהו כזה סגור בתוך עצמו ומתבודד, אז כאילו, אז היעדר הנוכחות שלו גם מופיע. ובסופו של דבר פשוט הרגשתי שהתפקיד שלי הוא לא לכתוב טקסט, גם לא היה טקסט עוצרותי. כאילו הטקסט האוצרותי שנכתב על הקיר בתערוכה, זה טקסט שאני ניסחתי, אבל כולם, לא היה שום טקסט שלא כולם עברו עליו, והעברו עליו בערות. אני גם לא הצבתי שום דבר בחלל התערוכה. זאת אומרת, פתחנו מפה באחד הפגישות, וכל אחד התמקם, והאמת שזה היה אפילו די הרמוני. אז אני רק אגיד שבמובן הזה הפנטזיה שלי הייתה לייצר תערוכה קבוצתית ששייכת לאמנים לא פחות משייכת לאוצרת. האוצרת. כי בדרך כלל הכלל זה שתערוכות יחיד שייכות לאמנים, וגם אם יש עוצר או עוצרת אז כאילו הם ברקע. תערוכות קבוצתיות, מי שחוטף את הביקורת ואת השבחים, בדרך כלל זה העוצר או העוצרת, והאמנים כאילו, אם התבלטת אז תקבל משהו. אבל זה כאילו, רוב האמנים לא יודעים הרבה פעמים מי מציג איתם עוד, או גם יש איזה נושא לתערוכה אז עושים מה שבא להם, ואיך שתופלם את זה פנימה. או יש כל מיני יחסים שהם יכולים להיות מורכבים יותר ומורכבים פחות. אבל הפנטזיה שלי שבסופו של דבר התבדתה הייתה לייצר תערוכה קבוצתית ששייכת לאמנים כמו ששייכת לי. אני אומרת התבדתה כי לא משנה כמה אני עשיתי, זה לא עובד ככה. In the end. אז כן, אבל אני אספר קצת על הדברים המעניינים שלי בתוך האינטראקציה, ובעיקר אני אדבר סנטו על התהליך. אלא על איך זה בא לידי ביטוי בתערוכה עצמה. התערוכה קוראה אומן הבדולח למקדש האור.
שקוף שנבנה על ידי אדריכל החממות ג'וזף פקסטון, שבעצם אירח את הארוחה העולמית הראשונה. והמבנה הזה טשטש לגבולות בין הפנים ולחוץ. הוא מה שהכתיב לנו את הקניונים של היום. התחושה הזאת שאתה שולחים בתוך מבנה סגור ובעצם מחוברים אל החוץ. והמקדש הארור זה מין שם כינוי, שם חיבה לקובייה הלבנה, הפכה להיות לסוג של מקדש לבן שמנתק את כל ה... שמנתק בין הפנים לבין החוץ. ואז עם כל הביקורת המוסדית והביקורת על האליטיזם וכו' וכו' וכו'. והמחשבה על התנועה הזו בין המקדש הארור לבין הארמון הבדולח כתנועה בין המציאות, מה שקורה בחוץ ופנימה, בתוך החלל השקט הזה, זה אפשרות לראות, לבודד דברים, ואז לחזור החוצה ולראות אותם. אבל איזושהי תנועה בין פנים לחוץ ואיזושהי דיכוטומיה. וגם הורדנו, יש נגיד תמיד במוזיאון שבילונות כאלה מאוד מסיביים שמפרידים בין הפנים לחוץ, אז הורדנו את הבילונות, אז כאילו... בשעות שהמוזיאון פתוח בין שעות היום, אז אור כזה טבעי חדר פנים. אז זה למשל חלק, זה פרט מתוך עבודה של אלישבע לוי. אלישבע לוי, מכירים אותו שלה? היא עושה סוג של פסלים צילומיים ונייר, הכל מאוד סזיסי וכאילו עם הפיסה, ואז היא מחברת ומייצרת מפסלים תלת ממדים, תכף אני רואה, ירד איזשהו, עוד כל מנייר כאילו, נראה פה דימוי. ומה שהיא עשתה כאן זה לקחת את המטאפורה אולי של ארמון הבדולח והמקדש הארור, כאילו לקחת את המטאפורה של האומן שרוצה להיות, ליצור יש מאין, לייצר איזושהי אוטונומיה אומנותית ועצמית, ולעומת זאת, כאילו, במקום לייצר את הבידוד הזה, דווקא להכניס את כל ההשפעות פנימה, השפעות גם של אומנים אחרים. ומה שהיא עשתה זה פשוט ציטטה והעתיקה מהאומנים האחרים בקבוצה. אז נגיד כאן יש הדפסה של ציור של הילה טוני נבוק, רישום של הילה טוני נבוק, שגם הייתה אחת מחברות הקבוצה, היא פשוט גנבה אותו, הדפיסה אותו, הפכה אותו לסוג של שטיח, ואז כאילו יצרה מין רגל פטישיסטית שדורכת עליו, והוא היה רומסת אותו. מצד שני לקחה את אותו דימוי, הדפיסה אותו אחרת, והפכה אותו לסוג של דגל, כאילו זה בכלל היה הדגל של, של המבנה הזה שהיא יצרה. אז זה עבודה אחרת שבה היא עשתה מין נמר ענק, הנמר הזה היה סוג של, כאילו היא נורא קינה במיכל, שגם הייתה חלק מהקבוצה, אבל זה שהיה לאריה, אז היא רצתה נמר. אז פה נגיד הכדורסל הזה מהבית של הילה טוני נבוק, והנעליים זה נעליים שהיא תיקה מיכל. כאילו, היא לקחה גם כל מיני חפצים וגם כל מיני עבודות של אומנים אחרים, ופשוט יצרה אותם חדש בסגנון שלה, עם אדפטציות כאלה ואחרות. יצרה מין סוג של אי כזה חלומי. דוגמה אחרת זה... הייתה לנו מין מחשבה כזאת שכל אחד מהאומנים מייצג איזושהי סוג של תשתית או איכות. למשל, תכלת תמיד מתעסקת, תכלת כמה תמיד מתעסקת בעבודות שלה ברצפה. או אלונה רודה תמיד מתעסקת בעבודות שלה בסאונד. אז יש תשתית של רצפה ויש תשתית של סאונד, ואל פרט תמיד מתעסקת בתאורה. אז כאילו יש מין תשתיות כאלה שכל אחד מסמן איזושהי התעסקות. לפעמים זה איכות, אבל לפעמים זה גם ממש אופרטיבי כמו תשתית, אז תחלת רצתה לעשות עבודת רצפה, עשתה בעצם רישום באמצעות בטון, כן? על הרצפה של המוזיאון שהיא גם מבטון, בגלל זה הייתה סוג של עבודה סייד ספציפית, היא ממש התייחסה לתווים, כן, של המוזיאון, אם זה קו שמפריד במרצפות, או כזה מכסה של החשמל שהפך להיות חלק מקונסטלציית כוכבים, ומה שהיא עשתה זה בעצם סוג של כיכר, כיכר תנועה, כמו במרחב העירוני, אבל גם התכתבה עם רצפות של מבני ציבור, שהרבה פעמים יש קונסטלציות של כוכבים שמופתלות בתוך הרצפות, מצפנים ודברים כאלה. ונורא, היא מאוד אהבה את הרעיון של להסתכל על הרצפה ולראות את השמיים. אז זה מין משהו שהוא בין כיכר תנועה לבין, כן, בין כיכר תנועה לבין מפת כוכבים. וכשחושבים על רצפה, וחושבים על רצפה מוזיאלית, התפקיד, הפונקציה של הרצפה זה לשאת עליה על גבי העבודות. אז היא הזמינה את האמנים האחרים כאילו להציב עבודות על הרצפה שלה. אז נגיד זה למשל אובייקט של עדן בנט, שקשה היה להבדיל מה של מי, גם לא היה לנו בכלל שום לייבלים בתערוכה. זה היה מפה, אם הייתם מסוימים מפה, יכולת לדעת מה של מי. אבל עדן כאילו, שהיא בדרך כלל מייצרת מיצבים, היא מתקשרת רק עם עצמה ועם האובייקטים שלה, פתאום, זאת אומרת, היא צריכה להגיב לאומנים האחרים ולשתף בעבודה אחרת, זה עוד יותר בא לידי ביטוי.
אבל, זאת אומרת, האובייקט שהיא בחרה לעשות, הוא ממש נראה חלק מקונסטלציית כוכבים. אני קראתי לו מאדים, היא קראה לו לוליאן, אבל הוא נראה כמו איזה כוכב לכת. אז באמת, פשוט הגבולות קצת התשתשו. זה עבודה אחרת, גם של עדן הירו ספיבה, קיצר סוג של מקדש, אפשר להגיד מקדש ארור, מין מקדש יווני, אבל שיש לו קצת לוק אבשלומי, משהו כזה, הוא קורא לזה מקדש ליחיד. והמקדש הזה השתקף בפסל של עדן, שבעצם אנחנו קראנו לו אגם. אז יש שיר נורא יפה של דליה רביקוביץ, שדרך אגב נפטרה בדיוק באותו יום שדייוויד בואי נפטרה לפני 10 שנים, אתמול כלומר. והיא אומרת, נרקיס אהב את עצמו. נרקיס אהב את עצמו כל כך. טיפש מי שלא מבין, שהוא אהב גם את הנחל. ואני חושבת שאפרופו, זאת אומרת, דינמיקה של אמנים, יריב מאוד עבד בבידוד וכאילו הסתגר, בהרבה פגישות הוא לא נכח, כן? אז זה היה משהו נורא סימבולי בזה שהוא יצר מקדש מבודד, מרוחק בפינה של החלל, מתנשא, כן? לוקח מרחק מכולם. מצד שני, זאת אומרת, עדן שיקפה אותו, זאת אומרת, עדן ניסתה לאכול את הדבר הזה. אפשר לראות את זה בעוד עבודה שלי, על אפרתי, זה מין מעקה, צל של מעקה שיצרה ממעקה. וגם הוא, סורי מזווית מסוים, פשוט הוא קיבל את הבבואה שלו. אז למרות שכל אחד, נגיד, בחלל הזה עבד בפני עצמו, הייתה איזה מישהי שניסתה, כן, להגיד את כולם בתוכה. קרה עם עבודות גם מזוויות אחרות, אני לא מראה לכם את הכל. אחד המחמאות, נגיד, שכן קיבלתי על התערוכה הזאת, זה שהיא לא מרגישה כמו תערוכה קבוצתית במובן הזה של... אלא שיש באמת איזושהי תקשורת. ואני חושבת שאז הבנתי שבעצם מה שעשיתי זה ייצרתי יחסים בין אמנים, שיצרו אחר כך יחסים בין עבודות. שברגע שייצרתי את ה... זאת אומרת, לא הייתי צריכה להציב שום דבר פיזי, כי פשוט ייצרתי את המערכת יחסים הזו. ועוד דבר שאני כן שמחה להגיד שנוצר, זה שהרבה מאוד אמנים כאן חרגו מהקומפורט זון שלהם. זאת אומרת, חלק רם פעם ראשונה עשתה עבודה שעשה את ספציפיק לחלל וואקיו, תמיד היא עובדת בחללים אלטרנטיביים. אלא שלא מוזיאלי. אילה טוני נבוק עשתה עבודת וידאו, פעם שאני בכם שלה שעשתה עבודת וידאו, ככה גם עשה לשם עיין אליקים שעשה עבודת וידאו בכלל. אלונה רודה עשתה פעם ראשונה עבודת סאונד, שהיא רק סאונד, אחר כך זה התחבר גם, אפשר להגיד לאיזשהו פסל שעשתה, אבל עשתה עבודה שהיא רק עבודת סאונד, שזה משהו שהיא לא יעיזה לעשות קודם. יעל פרטי עבדה בסקייל שהיא לא עבדה בו בעבר. כאילו כל אחד עשה איזשהו, הרשה לעצמו משהו. וטוני אמרה לי, באופן ישיר אמרה לי, בלי התערוכה הזאת לא הייתי מרשה לעצמי בכלל לעשות את הוידאו הזה, כי זה לא היה בתוך הקריירה שלי. כי זה לא היה בתוך העבודות, התערוכות שאני עושה, התערוכות יחיד, או יש את הרישומים ויש את הפסלים. כאילו, ופתאום היא הרגישה שהיא ניסחה לעצמה משהו אחר לגמרי באמצעות הוידאו הזה. וכשאני אומרת לדשן את השדה, אז כאילו, מבחינתי זה לדשן את השדה, זה לייצר סיטואציה. שכן, לא ידעתי אם זה תהיה עבודת וידאו מחורבנת או לא. זאת אומרת, ראיתי אותה יומיים לפני שהתערוכה נפתחה. ונגיד, מעיין שגם עשה סרט לראשונה, אני יודעת שיש המון דברים שהוא היה עושה אחרת, כן, כי הוא לא במעל. אבל כאילו, כן, שמחתי לתת את האפשרות הזאת וגם לתת להם את הביטחון להיכשל באיזשהו אופן, או לייצר מוצר שהוא יכול להיות יותר בשל. מבחינתי, זאת אומרת, זה התפקיד שלי בסדר. אני חושבת שזה נורא חשוב שיהיו עוצרים בתפקידים אחרים בסדר, אבל זה מה שאני יודעת לעשות. ואני חושבת שבמובן הזה, וזה גם מה שכתבתי בפסקה שהגשתי כזה להרצאה היום, זה היה למי יש אחריות, כן? על העבודה, על ההצלחה של עבודה מסוימת. כי... זאת אומרת, עוצרים הם בסך הכל יצורים שאין להם שליטה על מה אמנים יוצרים. ואז זה לא מפחיד, כי אתה רוצה, שהתערוכה שתוצרת תהיה ממש טובה. אבל זה לא את עושה את האמנות. אז הרבה פעמים כזה, תהיה בזמן, וכאילו יש כל מיני שאלות, או לפעמים פשוט כזה מחזיקים את החרדה בפנים ומקווים את טוב. וכאילו אני חושבת שאחד הדברים שהבנתי דווקא בעקבות התערוכה הזאת, שיש עבודות שאני לגמרי מאושרת איתן ויש עבודות שקשה לי איתן,
זה שהאחריות שלי היא לאמנים, והאחריות של האמנים היא על האמנות. ואני יכולה לתת את כל התנאים הכי טובים שאני יכולה. לפעמים גם לא יכולה, כי גם אני בן אדם ולא תמיד, כאילו, אפשר הכל. אבל האיכות של האמנות זה לא האחריות שלי, זה כל מישהו. וזה שיתוף פעולה, ובגלל זה כאילו אנחנו, אין היררכיה, זאת אומרת, אנחנו עושים שני תפקידים שונים, משחקים באותה קבוצה, אבל בשני תפקידים שונים, זאת אומרת, משותפים. וסתם, אני אתן לך אפילו דוגמה כלכלית, כאילו כל אחד מהאמנים בקבוצה קיבל את אותו סכום כסף מצד המגזר. לא משנה אם העבודה נגיד של תכלת, עלתה 500 שקל, כן? קיבלה עדיין את אותו הסכום, שאלונה שמיסתה את כל הסכום, או טוני שהיינו צריכים לגייס לה עוד 30,000, כאילו, בשביל להפיק את הוידאו. כאילו, מטעם המוזיאון כולם קיבלו את אותו, את אותו, את אותו סכום הכסף, וכולם ידעו כמה כולם מקבלים. אז מבחינתי זה נגיד, זה אומר שכסף הוא תנאי אפשרות. כאילו, קודם כל תדע כמה כסף יש לך, אחר כך תחשוב מה אתה רוצה לעשות. אתה רוצה... כאילו, זה קצת כמו להגיד על הפרויקט מחקר שאפשר לדמיין. גם אם... זאת אומרת, אני יודעת שיש כאן אמנים בתערוכה הזאת שמעולם לא עבדו עם כזה סכום כסף. ויש אמנים, נגיד כמו אלונה, שהסכום שכולם קיבלו זה פשוט לא מתחיל לגרד לה את התקציבים שהיא בדרך כלל עובדת. זהו, שאלות? הערות. כן. כיצרת שפועלת באופן אחר בשדה. כן. אז קודם כל תודה, זה היה מאוד כיף עצמו. כמה דברים. כשהגדרת את זה, אז כאילו דיברת על התערוכות היחיד, ואז קראת, אמרת את התערוכה הקבוצתית כמערכת פוליטית. גם תערוכות יחיד הן מערכות פוליטיות. אז זה דבר אחד. וגם, וזה נראה לי משהו שבו אולי אנחנו באמת מסתכלות על דברים קצת אחרת, יש לך אחריות, וגם יש לך מלבד לאחריות על האמנים, יש לך אחריות על קהל. זה מה שככה אני רואה, כאילו, שתפקיד שעוצר. ולכן, כאילו, את יודעת, המקום הזה של אנרכיה, של המקום שזה, זה לא לגמרי, כאילו, אם באמת לאתגר את המקום הזה קדימה, זה גם באמת לתת את האנרכיה גם לקהל. כי מה שנגיד, אולי פה קרה, שבאמת תחשבי על זה, קהל מגיע, והוא לא חווה את כל הדברים המדהימים שאתם חוויתם, וכזה, אוקיי, אבל מה רוצים? ואני חושבת שאיך שאני אפילו הרבה פעמים מסתכלת על עוצרים, או איך שאני רואה את התפקיד שלי, ואת השאלה הזאת של התיווך, תיווך של מה? תיווך בין אמנים, בין חומר לצורה לתוכן, וזה משהו ש... אתה יודע, סתם זה הרע אולי לחשוב על זה ביחד, אבל זה, לי זה קצת פילד עד הצרם, כי זה משהו שלי זה מאוד חשוב. דבר אחרון. כשאת אומרת על מערכת פוליטית, את דברת על משהו מאוד ספציפי, שזה היחסים, או יחסי הכוח שאת קוראת לזה, בין האמן לעוצר. כמערכת פוליטית יש פה הרבה יותר דברים, מה שאמרת עכשיו על הכסף, מה שאמרת על המוסד, מי מציג, איזה אמנים מציגים, איזה, כאילו, למה בחרת אמנים האלה, יש שם הרבה דברים שהם חלק בלתי נפרד מהמערכת הזאת, וזה, הדברים שאת מדברת עליהם יחסים מאוד ספציפיים בתוך המערכת הפוליטית המאוד רחבה הזאת. בואו, אז אני אתחיל דווקא מהסוף, זאת אומרת, לא רחבתי כאן, אבל כמעט עד כמה שיכולנו, כי באמת, זאת אומרת, זה, תמיד יש כתמים עיוורים, ותמיד יש דבר שלא מספיקים לעשות. או שלא יודעים בכלל לתכנן לעשות ורק אחר כך מבינים. ויש גם את הידיעה, זאת אומרת, המחשבה המקורית הייתה שכל אחד מהאמנים ייקח אחריות על תשתית. כולל למשל עדן בלן, שהייתה נגיד אחראית על החינוך ועל התיווך, והיא הייתה אמורה לעשות מסלולים, וממש, זאת אומרת, והיו לו גם פגישות אישיות שלה עם מחלקת החינוך כדי לקנות את זה, ובסוף היא לא ממש לקחה על זה אחריות. אז כי היא הייתה בהיריון או כל מיני, זאת אומרת, דברים טכניים כן. שקורים תמיד, או כי לא יצא, או כי באמת כאילו זה מין דברים שצריך. ולכן אני אומרת שגם לתשת שאני ספוי הזה נכשל באיזשהו אופן, כי ויתרתי על המון סמכויות כדי לא להיות, כדי להיות חלק מהטים ושיהיו לי סמכויות מסוימות ושל אחרים, כולל לערב מהצוות גרפית שהייתה כאילו ממש בשלה חלק מהצוות וכאילו פתחה שפה גרפית שלמה לתערוכה. הניסיון היה לחשוב, זאת אומרת, זה היה קצת, אני חושבת שהתערוכה הייתה קצת ניסוי בחשיבה הזאת. בעצם הדבר הזה ואיך צריך לחשוב אותו ומה הפוטנציאל שלו. ואני אומרת שנכשלתי כי אני חושבת, כאילו, זה לא שנכשל, אני חושבת שהדבר הזה קצת נכשל, כי בסופו של דבר, אומנים לא אוהבים לקחת כל כך הרבה אחריות, שהיא לא קשורה לעשות תעודת אומנות שלהם. ואלא אם כן זה מין סוג של קולקטיב שמתאגד בשביל הדברים האלה, אז
אין סיכוי כמעט שבאמת כמות כזאת של אחריות היא לקח על infrastructure. ואז המון דברים מתחילים לקרות בין הכיסאות, ואז פתאום מגלים. זאת אומרת שנגיד, עוד פעם, מיפוי, זה גם היה אמור להיות חלק מהתיווך ודדתה, ופתאום המון דברים נשארו לרגע האחרון. ואני גם באמת חושבת שהכישלון של התערוכה היה בקשר מאוד קשור לתיווך. בין השאר, כי כשאומרים תהליך, אז יש פתאום ציפייה שכאילו, שהדבר יעמוד פשוט בפני עצמו, בלי שום קשר לתהליך. עכשיו, אני חושבת שכן התערוכה, מבחינתי, כן עומדת בפני עצמה בלי שום קשר לתהליך. אני מספרת עליה כי באיזשהו אופן כן, ואני מבינה שזה גם בעייתי, הרבה יותר מעניין אותי התהליך. וזאת שאלה טובה, זאת אומרת, האם... כן, בוא נגיד ככה, אני חושבת שגם נגיד תערוכות ופרויקטים שמתווכים יותר את התהליך, אז זה יוצא משעמם. לא באמת מעניין אף אחד לשמוע על התהליך. אתה בעיקר רוצה שיהיה איזשהו תוצר שהוא מוגמר ושהוא מעוקצה, ושבדרך כלל זה גם מה שאתה רגיל לראות, או מה שאתה לא רגיל לראות. אני חושבת שחוויתי כל מיני סוגים של אנשים, היו כאלה שכאילו הכל היה ברור להם. כאילו, נכנסות הרבה, הכל היה ברור להם, היו כאלה שזה פשוט ממש הדף אותם והיה כמעט משעמם. אז... כולל זה שהבנתי שאם אני כבר מתעסקת באינפרסטרקצ'ר, אני צריכה לדבר עם השומרים, כן? ואולי השומרים היו צריכים, אצלנו השומרים במוזיאון הם גם מאוד מאוד פעילים, תמיד נורא רוצים להראות ולדבר עם הקהל, אז להביא מישהו שקשור לפרפורמנס, שבכלל יתדרך את השומרים, או... בקיצור, זה אינסופי, וההבנה הזאת שבאמת, כאילו, כשעושים את הארוחה, אז בעצם צריך לחשוב על כל דבר ודבר. אני לא יודעת, אני שואלת את עצמי הרבה על האחריות שלי על קהל. אני לא בטוחה שאני... שזה מצחיק, כי כאילו באתי מחינוך והכל, אבל... אני מרגישה שכאילו מחלקת חינוך אחראית. צריכה להיות יותר מעורבת בדברים האלה. כי מהבחינה הזאת שאני חושבת שלי אין לי כלים. זאת אומרת, אין לי כלים להנגיש נגיד ספרות, אין לי כלים להנגיש אמנות. כן, אבל אני לא מדברת על זה. ואני גם ממש לא חושבת שזה עניין של חינוך, למרות שאני גם, זה כאילו דווקא זו מילה שהיא מאוד קשה לי, אמרה לי דבר. זה לא הולך, אני ממש לא רוצה לחנך אף אחד. לא, קוראים לזה מחלקת חינוך טכנית. כן, כן, אבל אני לא קוראת שזה לא זה, זה, את יודעת, בעיניי זה חלק, כאילו זה א' ב' של נוצרות. כאילו, אתה מבינה, אבל זה מה שאני אומרת, אני יודעת שאני גם, כאילו, יש באמת נוצרים שונים, כאילו, זה לא עניין של, עכשיו אני אסביר להם והכל יפה, זה יכול לבוא. מבחינה לגמרי אמורפית, צורנית, חומרית, זה לא, זה לאו דווקא, זאת העבודה והיא מרכיבה את כל הדברים האלה, ממש לא. אבל זה משהו פשוט לחשוב עליו, שאולי... כן, אני יכולה להגיד שנגיד, הרבה פעמים הייתה לי בראש את הארוחה הרמנלית של ביקם פורם, שזה כאילו... שבהרבה מאוד מובנים אני ממש מזדהה עם עם המהלך הזה שהוא עושה שם, שהיה שמאוד ספג ביקורת די היסטרית. כי אני חושבת שזו הייתה תערוכה של אומנים, ולא אומנים. ואני חושבת ש... שוב, זה באמת שאלה, אני שואלת עצמי הרבה, האם האומנות היה אחראי בזה שעושה את התערוכה הזאת בכלל. כי זו תערוכה מאוד לא אומנים הייתה. אבל שוב, אני חושבת שיש איזה... לכן אני קוראת לזה דישון השדה, ושאני יותר עובדת כאילו... לפעמים יוצא, כאילו, במקרה שאני עובדת על פרויקטי יחיד עם אומנים, דווקא יוצא משהו נורא נגיש. נגיד, מה שקרה באוסף, יצא נורא נורא נגיש כמעט תמיד לקהל. אפילו עם מיכל, שזו הייתה תערוכה מאוד אינטלקטואלית, אנשים עפו על האריה. מספיק להם שהם רואים את האריה, וזה כאילו... עשה להם את התערוכה. אבל קהל יכול להיות גם מגוון. מה זה? קהל יכול להיות גם מגוון. ברור, זה מה שאני אומרת. אני גם, כאילו, אני לא מדברת רק על אלה שלא מבינים אומנות, כי אני אומרת בכלל, זה כאילו, זה... אלה שאנחנו אומרים שהם לא מבינים אומנות. מה זה? אלה שאנחנו אומרים שהם לא מבינים. נכון, לא כביכול, לא על קהל בדיוק. שהם לא, כאילו, אבל זה נכון, אבל יש תערוכות יותר לגמרי, יכול להיות שהם יותר, כמו שבאמת התערוכה הקודמת יותר לא מבינים. אני חושבת שזאת התערוכה שלא הייתה ב... כאילו שום דידקטיות, whatsoever, זה היה קשוח. מצד שני, נגיד, הייתי שם כל יום, אני לא חושבת שלהרבה אנשים עוצרים יחסית. וגם הבנתי שאומנים, דרך אגב, הבנתי המון דברים על אומנים בתערוכה הזאת. כאילו, שזה לא תערוכת יחיד, זאת אומרת, אתה שם את העבודה שלך ואתה מתפנה מהשטח. אתה בפרויקט הבא, אתה לא רוצה לראות איזשהו.
ואז כאילו כיוצרת ממש נשארתי לבד עם התערוכה הזאת. וזה היה מאוד מאוד קשוח. אבל בסוף הרגשתי שהיא כבר כל כך ברורה לי שזה מביך. הרגשתי שהיא יותר מדי ברורה, שהכל שם נורא הוביל, שהכל שם נורא... שזה היה כאילו מצחק, שזה להיות... זה כמו שיר שבהתחלה את קוראת אותו פעם ראשונה והוא הכי צופן. תמיד הייתי אומר לתלמידים שלי שכאילו שיר בשביל להבין אותו צריך לקרוא אותו לפחות 3 פעמים, ואז אחר כך אפשר להתחיל לנתח אותו. וכאילו יש דברים שבהתחלה עלומים לחלוטין, ואז אתה שוהה בהם ולהם לאט לאט משטחים. הרבה לתערוכות אין את הפריבילגיה הזאת. כאילו, נותנים להם כאילו בין 5 דקות ל-20 כזה. אבל... כן, אנחנו... אבל אני אומר לצפות? לא. לא קורה לי. אבל שיש לך תשוקה עליו. היה לי משהו מעניין לשמוע אותך מדברת על זה. אז היה לי את המזל לעבוד איתך במשך יותר מדי זמן, כיוון שלא התפניתי מהשטח. וכנראה שאת, התהליך שעברנו על זה הסיבה שלקחתי אפידורל בלידה השנייה שלי, ממש. באמת, כי מרוב שכמובן לקחתי את כל התהליך הזה מאוד קשה, ואז בלידה, בשנייה שבו התחלתי לחשוב על התערוכה באמצע הלידה, לא היה ברירה לה לקחת אפידורל, באמת. וואו. ממש. ובזכות... אז כאילו, השיטה של העבודה מולך היא... ובכלל, התורה שאת חוקרת, אני חושבת שבאמת, אם אני חושבת על העבודות שלי, אז כמעט כל עבודה נכשלת. ובאמת התערוכה הזאת היא נכשלת כי זה חייב להיות, כי זה תהליך. כי בדיוק העניין הזה של משהו שהוא תהליך, הוא לא יכול להיות מוצלח אף פעם. הוא תמיד חייב להיות משהו שהוא בתהליך. אני גם חושבת שזה קשור קצת לסקייל. כאילו, אני באמת לא יודעת אם אני אעצור את פעם תערוכה קבוצתית שוב. לא יודעת אם זה יקרה. אני יודעת אם אני מאמינה בפורמט הזה, באופן שבו אני יודעת לעשות אותו. ואני חושבת שיש משהו בסקייל, כאילו ב-human scale, היה משהו בתערוכה הזאת שהוא לא היה human scale. הוא כאילו קצת היה about human scale, הרבה מאוד מעבודות גם היה תחושה מאוד פיזית כאילו מולה. מאוד חיכו את הגודל של המציאות, הרבה מאוד מובנים. אבל כתערוכה, כאילו, הרגשתי שזה עצום, הדבר הזה, חלל מוזר. ושאולי אני צריכה סקיילים יותר קטנים, כאילו, או באמת בעיקר ללוות אומנים, זאת אומרת, לא להיות האדם שמרכז, זאת אומרת, זה גרם לי גם לחשוב המון שאלות על האוצר שלי ועל מה אני יודעת ולא יודעת לעשות, כדאי שאני אתרכז. אבל כאילו אין לי ספק שליווי של אומנים זה הדבר שאני אולי הכי טובה. כדאי שאני... מחומרי הרגמה בצד, כן. ומה הדבר הולך שאתה הולכת לעשות? אז... זה כאילו קצת אולי מוקדם לדבר, אבל אני כאילו לקראת סיום הקדנציה שלי במוזיאון ואני הולכת להיות סוג של עוצרת, אומנית אומנותית של איזושהי מעבדה של שימור אורבני של הפתרה בתלמיד. אנחנו בונים לה כרגע את הקופה הזאת, פעם מוקדם לדבר על זה. לא יודעת, נראה. חיים יובילו נראה לי. Vamos.